ברוכה הבאה לאתגר איך לעשות זוגיות קצת יותר טובה בשמונה ימים. אני לא מתיימרת שבתוך שמונה ימים הזוגיות שלך תהיה מושלמת, היא גם אף פעם לא תהיה. גם הזוגיות שלי לא מושלמת. אבל אני רוצה לתת לך כלים ותובנות שלי עובדים ברמה האישית וברמה הזוגית. כלים מהקליניקה, כלים בכלל מתבוננות על החיים, מהניסיון שיש לי. בתור יועצת זוגית ואישית ומגשרת, ואני מאוד מאוד אוהבת את המקצוע שלי. וקודם כל אני מזמינה אותך לקחת איזושהי מחברת יפה, לא איזה מחברת, סתם איזשהו פנקס, להקדיש לעצמך משהו איכותי של שפע לתרגילים שאנחנו נעשה, כי אני רוצה לעזור לך לשנות קצת את זווית הראייה שלך בכלל על מערכות יחסים. ואני מאוד הייתי רוצה שהדברים האלה יהיו כתובים עבורך כדי שתזכרי בהם. זה ממש אבני דרך, והשקעתי הרבה מאוד מחשבה איך לבנות ולתכנן את זה נכון, צעד אחר צעד. אז הסרטון הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה איפה באמת מתחילה זוגיות. וזוגיות היא קודם כל מתחילה בינינו לבין עצמנו, בינך לבין עצמך, ביני לבין עצמי. כי כשאת לא בטוב בינך לבין עצמך, איך שלא תסתכלי על זה, את משליחה את זה החוצה. משליחה החוצה את הפחדים שלך, ואת האמונות שלך, ואת הטראומות שלך, ואת הכעסים שלך, ואת הציפיות, ואת האכזבות. כל הסריטות, ברגע שמגיע מישהו שלוחץ על הכפתורים, מן הסתם והוא לוחץ, בין אם בכוונה ובין אם לא, כל הסריטות טק מושלכות עליו. וגם ברגע שאנחנו לא בזוגיות טובה עם עצמנו, אנחנו מחפשים מישהו להתעלות עליו, מישהו לאחז בו. ואני מאוד מאמינה שזוגיות זה שנינו ביחד וכל אחד לחוד. אבל את הכל אחד לחוד הזה, אנחנו שוכחות. אנחנו שוכחות, ואנחנו נתלות עליו, על הגבר הזה שיבין אותנו ויכיל אותנו, ואולי יטפל לנו בפצעים, ואולי יעזור לנו לראות דברים אחרת, ואולי יתייחס לנו אחרת, ואולי האהבה שלו תרפא אותנו, וגם לנו יש הרבה מה לתת לו. אבל הזוגיות הראשונה היא בינינו לבין עצמנו. כמו שנולד תינוק, הוא לא יכול להיות תלוי כל הזמן בהורים שלו, באמא שלו, באבא שלו, או במטפלת העיקרית. אנחנו מצפים מתינוק שנולד שהוא ידע להרגיע את עצמו. כמו שאנחנו מצפים את זה מתינוקות שבאיזה שלב ידעו להרגיע את עצמם, גם מתעוררים בלילה, גם אם קורה להם משהו, בגן קרה משהו, שידעו לקחת אחריות על עצמם ולנהל את הדבר הזה שנקרא הם, ככה אנחנו מצפים גם, אמורים לצפות ככה מאיתנו, שקודם כל מה שהולך פה יהיה באיזושהי ידידות טובה, שאנחנו נהיה בטוב עם עצמנו, כי כשאנחנו גם בטוב עם עצמנו, אנחנו נמשוך עלינו כמו מגנט זוגיות, או הפרטנר או הפרטנרית שאנחנו נמשוך לעצמנו, הם יהיו טובים לנו. הם יהיו טובים לנו כי אנחנו דומה מושך דומה. כשאנחנו לא בטוב עם עצמנו, מאוד סביר להניח שאנחנו נזמן לתוך החיים שלנו מישהו או מישהי שגם הם לא בטוב עם עצמם. כי זה ממש עובד כמו תרמוסטט. כשלנו טוב עם עצמנו, ואנחנו נראה בזוגיות מישהו שלא טוב לו עם עצמו, אנחנו הרבה פעמים נגיד, וואלה, לא מתאים לנו, לא מתאים לנו להיות טיפוליות, לא מתאים לנו לגדל אותו, לא מתאים לנו לספוג את כל השיט שואו שלו. לא, לא, ממש לא. אבל קודם כל, בשביל שזה יקרה, אנחנו חייבות להיות פה בטוב. אז הדברים שנוצרים מתוך חולשה זה פחד להיות לבד, או חוסר שקט פנימי, כמו שאמרתי, תלות, היאחזות, ציפיות, דרמות. ומה שחשוב זה החוזקות, וזה לראות מה משמח אותנו. קודם כל, גם אם אנחנו בזוגיות, גם אם אנחנו לא בזוגיות, גם אנחנו רוצות זוגיות, גם אנחנו מתאוששות מזוגיות, לא משנה באיזה שלב אנחנו נמצאות, אנחנו נולדנו לבד, אנחנו נמות לבד, את הדרך הזאת של החיים אנחנו עושות עם עוד אנשים מן הסתם, אבל בדרך הזאת אנחנו צועדות לבד, אף אחד לא יכול לעשות את הדברים האלה במקומנו, חלק מהדרך אנחנו מצטרפים אליהם אנשים, חלק הולכים בקצב לנו, חלק לא. גם זוגיות זה לא בדיוק אותו דבר. זה לא שניים הולכים באותו קצב כל הזמן. ולכן אני מאוד מעודדת אותך. מה משמח אותך? מה את אוהבת? מה התחביבים שלך? אל תבלעי בתוך זוגיות. אל תוותרי על עצמך.
אל, אל, פשוט אל תעשי את זה. ואני רוצה לשאול אותך, אני רוצה לתת לך משימה יומית. והמשימה היומית, אני רוצה שתשאלי את עצמך ותכתבי גם, תכתבי. לא לציין עצמך בראש, ואחר כך לשכוח. לכתוב, נותן לזה תוקף. מה משמח אותך? איך את יכולה לחזק את הזוגיות שלך בינך לבין עצמך כבר היום? מה את אוהבת לעשות? איך את יכולה להיות חברה יותר טובה של עצמך? ואם קשה לך לענות על זה, תשאלי את עצמך מה את מצפה מחברה טובה, או איך את כחברה טובה מתנהגת למישהי אחרת. וזה יעזור לך לענות על זה בצורה יותר פשוטה. ואני מזמינה אותך לכתוב על זה ולהקדיש לזה מחשבה, כי זוגיות טובה מבוססת על שנינו ביחד וכל אחד לחוד, ולא לשכוח את הכל אחד לחוד, כי כשלך טוב ובאמת טוב לך בינך לבין עצמך, טוב גם לאנשים שסביבך. את פחות תלויה בהם, הם פחות, הם אולי גם תלויים בך בצורה כזאת או אחרת, אבל זה לא עם כל המטענים, וזה יושב לך פה. אז אני מזמינה אותך להכין את שיעורי הבית, לשתף אותי כמובן אם בא לך, במייל חוזר או בוואטסאפ, מה התובנות ואיך זה קורה, ואני כאן לרשותך ואנחנו נתראה בסרטון הבא.